אני איימרו אלמה, שיאן ישראל ב-10,000 מטר. לפני שנה וחצי עברתי למרתון, נכנסתי לאימונים אינטנסיביים, קרה לי פציעה חמורה מאוד, שבר מעמד בגן. כל הרופאים אמרו לי, חצי שנה אתה מושבת. כשהתחלתי לקחת את הדנסיטי ספורט, לאחרי שבוע וחצי חזרתי לאימונים המלאים שלי. כעבור חודשיים במרתון ולנסיה, שיפרתי את הסיס ב-4 דקות לשעתיים 11:02. התאוששתי מהר, הרגשתי שאני חזק יותר ואני יכול לעשות תוצאה יותר טובה בעוד מרתון. הרגשתי כל יום מחדש שאני יכול לתת יותר מעצמי, והשרירים שלי כל יום מתחדשים. שאני יכול לתת עוד אימון ועוד אימון ועוד אימון, ולא הרגשתי שום עייפות. תוך חודשיים נשפר בעוד 3 דקות במרתון, אני לא ראיתי דבר כזה. זה מטורף.